היי גרעין סינקופה. היי גרעין הרעיון. אנחנו משועממים ממש בבית, אז ממש. החלטנו לעשות סרטון. כן. טוב, בלי לדבר הרבה, פשוט בכלל לעשות סרטון ולהקדיש אותו למישהי אחת מאוד מיוחדת מהגרעין. מישהי שתמיד מצחיקה אותנו. תמיד מצחיקה. ותמיד יש סביבה המולה. ובכן קוראים לי נצ'י נצ' אני מפתח תקווה. רגע, לפני שאתם מצלמים אותי אני רוצה לוודא משהו. אני אחראית על הסרטון פרידה מה3 שנים האלה ואני לא שמה אף אחד מהסרטונים האלה. היי ג'מאל, אני מבקש משהו מהבנות. אני באתי לא בצרה. את ראית את הסרטון? חברים חופים, תמיד הכל סבבה, כל החבר'ה שלי שרים סבבה, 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 סבבה. עושה את שלי, לא מתעסק באחרים שמדביקים על כולם תוויות ומחירים. נשתחרר מהכבלים, נחיה כמו בני חורים ואז יהיה סבבה. נותן כבוד לכולם מגדול ועד קטן, לא משנה מאיפה אתה בא, העיקר שאתה מבין עניין. לא אוהב את המוזאיזם. גרעין יקר, רציתי להגיד לכם בהצלחה. רצינו להגיד לכם בהצלחה. ושקית יפה יפה של דממת הלכות על הכביש המתפתח מתל אביב אני נמלט, אני יורד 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 לאילת, לאילת, ועל החוף כבר הם ממתינים חברים שלי טובים, מירי פדולפינים, זה רוני גל, קורל וים, אלמוג הבן, אלמוג הבא, אני יורד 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 לאילת, לאילת. מים באים בעיניים ורוח המעקבה, והשקיעה שבינתיים מכריזה שערב בא. כל הלילה יש מסיבה, רמזים למדורות עולים באים מן הסביבה, והילד בן 30 כבר 20 שנה כמעט, אני יורד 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 לאילת. בום בקלט וואי גרעין, תודה רבה על הפרק הכנה, היה לי כיף איתכם באילת. וואי, אני לא אשכח את הקטע המצחיק ההוא שבי הגרביים זה הקטע שלה. זרקו לי את המפח. שזרק לי את המפח. בכל הפחים חוץ מאיפה שזה היה. מוטה, גם אני חיטטתי, אל תספר לי. גם בסתיו. אתה יודע מה זה גרם לי? הרגשתי ממש לא טוב אחר כך. ואז אמרתי, אני אקי עושה. וואו. תמיר, אתה קוסם טוב. בתור הזוג של הגרעין רצינו לאחל לכם ביחד. סתם. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed. תמיד אמרת שזה לכבוד יום הולדת.
was led to rest. Listen now, to make kings and vagabonds believe the... כולם עם ידיים באוויר! שנשארו היו מלאות אהבה ורוב הימים שברחו לנו הייתה איתי והייתי איתה ברוב השירים שעטפו את החדר. גרעינים, כן, אני מאחלת לכם מלא בהצלחה בגיוס, אתם נהדרים ומדהימים. אני חושבת שזה יהיה לכם לא קל, אני חושבת שאתם תלמדו את עצמכם בתוך זה, גם בתור קבוצה וגם בתור יחידים. אני מקווה שאתם נכנסים למסגרת הזאת קצת יותר נבונים, קצת פחות חוששים, קצת יותר עם תחושה שיש לכם משהו מעבר. אני אוהבת אתכם מאוד, אני אחשוב עליכם מלא. ותתקשרו אליי בשוטש, ותבכו לי, ותתגאו בשבילי, ואני אספר לכם מה קורה בחוץ. ובהצלחה. כן. יש רק ציפייה בלי עניין, קניתי לך שעון, אולי תתני לי זמן, ולא הייתה לי שקרב אז בטח את אומרת שהכל היה וזה לא שזה פוגע, אבל אני יודע שאף חבר שלי לא מתגעגע אלייך או לכל מה שהיה, וזה מה שמראה לי את חומרת הבעיה. אז תאמרי לי שאת עוד אוהבת, כי את לא, את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזוב ולקום. לא אמרתי לך שום דבר, לא אמרת לי אף פעם מה עשיתי לא בסדר, לא בטעם. בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם, בטח את אומרת, בטח את אומרת, בטח את אומרת שהכל היה סתם. נגמר? נגמר. אני אגיד לך את זה.